צריך לנצל את השאריות של החלה שנשארה. חבל לזרוק אותה. נעשה מין מאפה כזה של ביצים וגבינה. לא משתמש בחלב, אני שותה נס קפה עם שמנת, זה מה שיש לי. אפשר חלב. מלח. הכינה אותי מראש למלא את החורים כאן. פרמיז'ן, גבינה צהובה רגילה, מה שיש לכם, מה שבא לכם. זה במקרה, או שדו במקרה, זה פרמיז'ן. שאריות של הגבינה. קצת פירורי לחם בשביל הקראנץ'. לתנור רבע שעה 20 דקות ואז עוד איזה 5-7 דקות בגריל שיקבל צבע יפה וקרנץ'.
זה מריח מעולה. כל הבית ריח של גבינה. בוא נראה מה הסיפור של זה. צלחת רותחת. איזה צבע יפה. מעולה. הפעורה לחם עם הגבינה קצה. בתיאבון.